כבשים. מלא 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 כבשים. מלא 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 כבשים. נכנסות לתוך מודיעין. איזה עיר הזויה. איזה מקום הזוי לחיות בו. ימבה של כבשים רצות. מה הולך פה? זה לא נגמר. יש פה אלפים. זה כאילו, חשבתי בהתחלה עשרות. זה היה נראה אחר כך כמו מאות. אבל זה הולך ככה כבר כמה דקות. זה נראה כמו אלפים. אשכרה נראה כמו אלפים. זה מדהים. זה לא נגמר. איפה כל הכבשים האלה מגיעות? איפה מגיעות? תראה, גם יצא משם ילד קטן. הוא דר פה על איזה כבשה. איך הם יוציאו את כל הכבשים האלה מתוך מודיעין? מה זה? והילד רץ עם הכבשים. זהו? נגמר? ואני חשבתי שזה סתם קטע לספור כבשים לפני השינה. אבל וואלה לא. ספרתי כבשים לפני השינה. כבשים אמיתיות. אדיר. אדיר, אדיר, אדיר.